איסקור, עוצמה של פלדה. איסקור הינה בסיס איתן לכל התעשיות שבונות, מתחזקות ומגינות על מדינת ישראל. קבוצת איסקור הינה החברה המובילה בישראל בתחום יבוא, הפצה ועיבוד מתכות ופלדות. בבעלות הקבוצה רשת מחסני פלדה בפריסה ארצית מדרום והצפון, 4 מפעלים עם ציוד מתקדם לעיבוד וגלבון פלדות, בהיקף של כ-300,000 טון בשנה, במחזור כספי של למעלה ממיליארד שקלים. איסקור היא חלק מקרן ההשקעות קדמה קפיטל, מקרנות ההשקעה המובילות בישראל. החברה נוסדה בשנת 1973 והנה אחת מחברות הפלדה הגדולות והמובילות בארץ. החברה פועלת במסגרת 7 יחידות עסקיות המתמחות בפלחי השוק השונים, מבנייה, הובלת תשתיות, אחסנה וחלקי מתכות למיניהם. קבוצת איסקור ממשיכה להוביל את שוק המתכות והפלדות בישראל תוך סמיכה מתמשכת ויציבה ומתן ערך משמעותי לבעלי העניין. לקבוצה רשת מחסני פלדה הפרוסה בכל רחבי המדינה, מדרום ועד צפון. המחסנים מספקים שירות איכותי, מקצועי ויעיל ללקוחות פרטיים וכן לחברות המובילות בשוק. מפעלי הקבוצה מצוידים בציוד מתקדם, לגזירה, חיתוך, ארגול, כיפוף וגלבון פלדות. בנוסף, מפעל לייצור והתאמת תבניות פלדה עבור ענף הבנייה בישראל, מפעל לייצור צינורות ופרופילים, מפעל לגלבון חם של פלדות ומתכות. רשת מחסני פלדה ארצית למוצרים ארוכים, קורות ומוטות פלדה עבור ברזל מקצועי, ברזל בניין וכדומה. מחלקת המתכות העל ברזליות המתמחה במוצרי האלומיניום ופלדות על חלד, פלטות ואזכוריות, מערכי חיתוך לייזר ולהבה, פחים שחורים, צבועים, מעקות כביש, מערכות VR מתקדמות בעולם, ניצבים, מסלולים ועוד מגוון רחב של מוצרים ופתרונות המשתלבים יום כ5 עשורים בחיים של כולנו. איסקור, עוצמה של פלדה.